אני מציעה את שירותיי ב-40 שקלים כבר חודשים, ואף לא אדם אחד אמר שהוא מעוניין. בואי ליד הבית של הדר ברחוב השפלה, יהיו הרבה מעוניינים. שעת! גמילות חסדים יעשו. אבל בואו, למה אתם הולכים למוזיאון? גם בגללך. את באמת לוקחת לי הרבה קליינטים ביאז'ה. האמת שביאז'ה לפעמים רואה אותך? אין תגובה. בטח שלום, שלום, אם נדברת עם קליינטית שלא קיימים, תגיד. שבת על ג'ניה. לא, אני רואה אותה מדברת לעמודים, אני אומר, וואו, אני עוד כמה שנים, ישמור ומי תן. אבל אתם הולכים למוזיאון, אני אוקיי, אבל אם הייתם הולכים למוזיאון, מה הייתה הסיבה? מציצה. האמת שבלונדון אני הלכתי למוזיאון. תולה? עזרו לי בחור. לא, איזה בחור אנגלי פתיר 2 מטר, אני במוזיאון, בדיוק ראיתי את הארוחה מהאוהבת, הרגשתי את השובה. ואז הוא כתב לי, אני מת למצוא אותך. אמרתי לו, אני בשירותי רפיני. זה היה מהאוהבת, אז אני אמרתי. סיבור שתמיד זה קורה לאדר בעיקרון. ולצ'אנטי שגורפת נהגי מונית. אבל לקרוף נהג מונית זה כאילו, כמה כבר אפשר לקרוף? זה כאילו 30 שקל. היא גם קרפה פעמיים. 60 שקל. ג'ורג'י סיפרה לכם? היא נסעה לעוד שטרוך. היא מספרת על הסיפור. היא לא תספר אותי. אוקיי, אני הייתי חלק מהסיפור. היית שם? כן, אני שלחתי לפניה בזמן שהיא חיכתה לי בדירה, ואז היא אמרה לי, אני רוצה גם. אז היא נסעה ליעקב, ובדרך היא גרפה נהג מונית סטרייט בשם ג'ורג' ונסעו שלישייה עם אשתו. למה לי, באמת, אף פעם לא נהגתי, ואף פעם לא הייתי במונית, ומישהו הציע לי הצעה מעניינת. פעם אחת הוא הציע לי, בואי נמצא. פעם הוא יוצא לי קודם תצאי לי, אומר כזה אוקיי, מה? למה? ואז הוא אמר לי, בסדר, אני מסיע אותך, תצאי לי. אמרתי, אוקיי, אתה כאילו בטר על הכסף? הוא אמר לי, לא. השפלות. יש לי חברה שרון. כולם מכירים את שרון? לבד בתאי. לשרון היה בחור שהיה נוהג בה עד קלות נשמתו, ופעם אחת הוא בא אליו ואמר לה, מאמי, אני אפנק אותך, קחי 50 שקל. והיה רן זהבי. לא, זה היה מישהו עם קסטניאדות בשיניים, זה היה. מכירות את זה, יש לו תוות, באמת זאת החוצה? לא נורא, ממש לא בגיל. כמה שנים. אגב, אגב גיל. אני גדלתי על ביאז'ה של השמחתם. אין לי כבר אבא. לא, אבל באמת, היה הביטה פעם, נכון? ברנדי ג'ין? בקיצור, בימית היה מופע של 2 מלכות דרג מאוד מיוחדות בשם ציונה וטלולה. הם היו על הבמה מדברות, וביאז'ה הייתה צורחת ומפריעה להם מהקהל. ואלף, הן היו צורחות עלייך עם המקורות למאבטחים, ובית, אני מוצאה את הדור פייד לי. אני לא מספיק כל כך דרג בשבילך. כן, תצעקי. דרך אגב, אפרופו עמודים, אצלי כל עמוד זה עמוד. גם את השרון. עמוד זה עמוד וחור זה חור. יאללה. אוקיי, חוד כפיים ל... רגע, רגע, בוא רגע. אני חייבת להגיד. יש לי שאלה, נגיד והיה חושך. נגיד והיה חושך. לא, אימא, לכבוד, זה לא פעם. נגיד מה היה חושך. האם הייתם מתבלבלים בינינו? רק ביניכם, בין רזות לא הייתם מתבלבלים. בקיצור, אני ודינה עובדות אצל איזה בחור, ואז הבחור אמר לה, בואי תבואי על הקוויר, יעני לא על הדרג, כי בחושך התבלבלו ביניכם. ולמה התבלבלו? כי שתינו שמנות וכל השאר הזאת. בסדר, לא נורא. יאללה. אישה. כן. אני חושבת שהייתה לנו פעם בחברה שעשתה FSS. אוקיי. ואני מדבר עם האצבע, רק את מיזו. אבל תמרי. זה המופע של שרון עכשיו. אוקיי. אתם מוכנות למופיע הבא שלנו? כן!
אתם מוכנות למופיע הבא? יאי! אז תחיות כפיים לפרינס.